נו, קינים, אין קליטה. טוב, למשחק לא נגיע. יש כאן מושב, בטח יעזרו לנו. אבו סלח? שלום, אנחנו נתקענו עם הרכב. אפשר את הטלפון? פנטלו. רגע, רגע, מוטי, לנייד או לנייח? או, השופל התחיל להדור, מה זה משנה? זה משנה, להתקשר מהבית לנייד זה יותר יקר. סטנה. לא סטנה, בן אדם מכניס אותך אליו הביתה, עושה לך מערוף. אולי אתה רוצה לעלות על הספות עם נעליים? מה אכפת לך, מה זה כסף שלך? זה כסף שלו. כסף שלי. למה אתה מסכסך? היית עושה טריפל שלות, והיית טוחן את הטלפון מהבוקר עד הלילה. גם לנייד. גם לנייח. מה זה משנה? רעיון מצוין. הטלפון שם. בתר שפרם. רוצים לטחון את הטלפון? הצטרפו לטריפל המשודרג של הוט רק ב-315 שקלים לחודש ל-18 חודשים ותקבלו 500 דקות שיחה גם לנייח וגם לנייד. להצטרפות חייקו כוכבית 6900. יאללה שפרם, יאללה! יאללה שפרם, יאללה! יאללה שפרם, יאללה! הוט, תהנה מכל רגע.